שלום, הגעתם לערוץ שלי יונתן גבריאל, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש, שורטס בעצם. טוב, היום אנחנו הולכים לטעום את המילקי בלונדי. אני בינתיים אתחיל לפתוח כי זה שורטס, אני לא רוצה שיקח יותר מדי זמן. אתם אוהבים לערבב, לאכול קודם את הקצבל, קודם את הלמטה. אני אוהב לערבב. יש לנו היום שוקולד בלונדי. אני לא בטוח מה זה שוקולד בלונדי, אבל ניתן. הכתבת של מילקי הכי טעימה. טוב, 3, 4. טעים בטירוף. טוב, ביי.